אז מה כולכם אומרים? כאן אריאל חיים, אריאל חיים עוד סרטון חדש. והיום אמא ואבא הסכימו לקנות טלפונים חדשים. טוב, יאללה, אז בואו נלך לחנות. יאללה. אה, שנייה, אני אביא כסף? כן, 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 לך תביא מילות. אוקיי, חברים. אתה הולך? אמא ואבא. אוקיי, חברים, עד שהוא הולך בינתיים, אנחנו פה. ורק מאמא ואבא, כן. יאללה חברים, רק שהוא יביא, הוא אדיש, זה ייקח זמן. חברים, הנה, הבאת? מה? הבאת? יאללה, חלוץ להגן לבוא. חלוץ להגן. ואנחנו יורדים עכשיו במדרגה. כן חברים, נעשה קאט ונחזור אליך. ונחזור אליך. אוקיי חברים, תיזהרו, בואו נזהר מהמדרגה. תיזהר מהמדרגה. יאללה, תדליק אותו, חבר מהביתה. וואו חברים, ידידי. חבר אותו, חבר אותו שנייה. שנייה. תראה, בא לי להראות להם. אוקיי חברים, זה A11 כמו שבחרנו לך. כן, וגם לך. כן, אין בו מלא אחוזים, בו רק 16 שרק קנינו. מה זה? לא אמור להיות 60? לא, 16. מה, אני קיבלתי... מה, איך 11 מקבל 16? כן. רציני? מה אכפת לך? גם קנינו מתן. כן, אבל אנחנו עם איזה, בוא נראה להם את זה. תבי. זהו. הנה, חברים, הנה שלי, חברים. הנה הוא כמו שלי, כמו של אח שלי. חברים, זה עטוף, לא. חברים, הנה ריק כמו של אח שלי, ריק כמו של אח שלי. תעשי, נו, תעשי. תקלי, זה מגניב, זה גם משנה ריקה. לא, זה מגניב. יאללה, אסכרה, זכינו בטלפונים. כן, חברים, זה עשו את הולכים, נתם חצו. סב מנוי, אז יאללה, ביי.